שלום לכם וערב טוב, מהדורה מוקדמת ליום שני, אנחנו כאן עם כל ענייני היום. בהמשך התארחו כאן חברת הכנסת לשעבר נאוה בוקר ואיש השמאל דוב הלברטל. נעסוק בחברי הכנסת החרדים שזועמים על סגירת התחבורה לירושלים בחג הפורים, בפרשת המימד החמישי שנחקרת בעיתוי מעניין שבו השמאל מנסה להיפטר מבני גנץ, וגם נהיה עם תערוכת המסכות הייחודית לבעלי מוגבלויות, אבל אנחנו פותחים עם עדכוני הבריאות. במחצית הראשונה של חודש פברואר חלה ירידה במספר נפטרי הקורונה, ומספרם עומד על כ-42 בממוצע, כלומר ירידה לעומת המחצית השנייה של ינואר. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ליטל. אתה איתנו על קו הטלפון, אז יש נתונים מעודדים יותר ומעודדים פחות, כמו העלייה במקדם ההדבקה. כן, הנתונים המעודדים הם המשך הירידה בתמותת החולים, המשך של ירידה מתונה אבל מתמשכת במספר החולים הקשים והאשפוזים בבתי החולים, וגם מספר המונשמים. ויחד עם זאת, כמו שציינת, עלייה הדרגתית אבל מדהיגה, כן, מאוד, כבר סביב אחד במספר שמבטא את עוצמת התפשטות המגפה האר, וגם המשך של זה משתנה אחרי סוף השבוע, אבל 1,000, 2,000, 3,000 מאומתים חדשים ביום. כן, כשאני מניחה שמשרד הבריאות חושש עכשיו מעלייה בתחלואה בעקבות חגיגות פורים שראינו. כן, גם בעקבות חגיגות פורים שהם עוד לא, הם לא משתקפים עוד בער ההולך ועולה, אבל הם חוששים שזה מה שיראו עוד שבוע, שבועיים, ולכן הם גם מבקשים, זה לא אומר שיענו להם, לעכב את הצעד הבא ביציאה מהסגר, שפתיחת מסעדות באולמות אירועים, נדמה לי, לפי מה שמתפרסם ממש בשעה האחרונה, זה לא הולך לקרות, וכן הולכים לפתוח את אולמות האירועים לפי תו ירוק. כשמה באמת אתה יכול להתקן, רן, לגבי מבצע החיסונים? האם יותר אנשים הולכים להתחסן? האם משרד הבריאות מרוצה מקצב ההתחסנות עד כה? משרד הבריאות, הקצב הוא טוב, אבל מבחינת משרד הבריאות הוא כבר או לא מספיק טוב, מפני שמשרד הבריאות היה רוצה שיגיעו עוד הרבה יותר ישראלים מעל גיל 16 בכלל, ועדיין גם ליטל מעל גיל 50 ו-60 שיגיעו יותר להתחסן, כי הקצב הוא נחלש והוא לא התחזק מחדש, ומשרד הבריאות מאוד מצפה, מאוד מקווה, עושה את זה גם באמצעות מסעות הסברה, להגביר מחדש את קצב ההתחסנות. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. ערב טוב. ואנחנו עוברים עכשיו לך, כתבנו המדיני-פוליטי הלל ביטון רוזן. כאמור, ישיבת הממשלה נמשכת בשעות אלה, גם שם דנים בשלל ענייני קורונה, מעל הפרק. כן, אז כעת הישיבה עדיין נמצאת בשיאה. בכל מה שקשור להתמודדות עם נגיף הקורונה, אנחנו יכולים לדווח שלאחר שאתמול במסיבת עיתונאים, שר החינוך ביחד עם ראש הממשלה ושר האוצר למעשה הכריזו על הרצון שלהם להשיב כבר השבוע את כיתות זין עד י' ללימודים, החליטו שר הבריאות וראש הממשלה לעשות את זה רק בשבוע הבא, וגם העניין הזה עדיין לא סופי, אבל זה הכיוון המסתמן. על פי מה שאני מבין, בסביבתו של שר החינוך מאוד לא אהבו את הזיגזג הזה. יתרה מכך, נושא נוסף שדנו בו בישיבת הממשלה, זה חיזוק החברה הערבית, ועל כן הממשלה אישרה 152 מיליוני שקלים שהתפרסו על 5 השנים הבאות בכדי לחזק את החברה הערבית, ובעיקר סיוע להתמודד עם הפשיעה הגואה בחברה. כן, מה באמת אנחנו יכולים להגיד על החזרה ללימודים? כי שמענו אתמול את ראש הממשלה מדבר על אולי חזרה רציפה ללימודים. אני מניחה שההורים בבית יושבים ומחכים לאיזושהי בשורה. כן, אז קודם כל בשורה ראשונה זה שהבית ספר של החופש הגדול במרכאות יפעל גם בחופשת פסח הקרובה. במשך 4 ימים תהיה פעילות בית ספרית לתלמידי ישראל, ויש את הרצון לאשר כמה שיותר מהר לימודים עד סוף חודש יולי. הדבר הזה כרוך בהרבה מאוד מסע ומתן רגיש אל מול ארגוני המורים, אל מול משרד החינוך, שכרגע לא כל כך ססים לאשר את המהלך,
אלא אם כן הם ישופו כלכלית בצורה משמעותית. כן, ויש גם כותרת שיוצאת ממש עכשיו מבגץ, שקובע שגיור רפורמי וקונסרבטיבי יוכר על ידי המדינה לאזרחות הישראלית. נזכיר, עד עכשיו היה מוכר רק גיור אורתודוקסי, וזו בשורה של ממש ליהודי ארצות הברית. כן, אז בעצם בית המשפט העליון שוב בעצם מתערב בהחלטות הממשלה והכנסת. הפעם הוא בעצם מכיר בגיור רפורמי וקונסרבטיבי, בכדי בעצם לאפשר את החלת חוק השבות על יהודים תושבי חול, ולמעשה מי שביצע את אותו הליך שנקרא גיור רפורמי לכאורה או קונסרבטיבי, יוכל לעלות מתוקף חוק השבות אל ארץ ישראל, ממש כבר מהזמן הקרוב, כך על פי החלטת בגץ. כן, ואפשר להניח שיהיו לא מעט הסתייגויות לעניין הזה ברגע שתוקם ממשלה. הלל, תודה רבה, תודה. עוברים לעניינים צבאיים, אמש תקיפה נוספת המיוחסת לישראל ליד דמשק. האם זו התגובה הישראלית לפגיעה בכלי השייט האזרחי הישראלי? קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, אתה עם הפרטים? כן, קודם כל, בתשובה לשאלתך, נתחיל דווקא מהספה. לא, זאת לא התשובה הישראלית, וכבר אתמול גורמים ביטחונים שאיתם אני משוחח, אומרים לי, יכול להיות שאף אחד בכלל לא ידע, כולל האיראנים, שהייתה תגובה ישראלית. כי לא צריך כל דבר לספר. הרבה מאוד פעולות שנעשו בסתר, הרבה מאוד פעולות שנעשו בחשאי, מתקפות סייבר כאלו ואחרות, תקיפות כן, בנמילים כאלו ואחרים, דברים מעלומים. למרות שהיום בבוקר השר גלנט כן נשאל על כך ואמר שהוא מעריך שזו אכן תגובה ישראלית. אז המילה שלו באמת מעריך, תשמעי, הוא באמת לא משותף. לא רק שהוא לא שותף היה לסיפור של כן. בתי הספר, יתחילו גם בנושאים הללו, הוא באמת לא שותף. זה דברים שמתקבלים בהחלטה מאוד אישית בין ראש הממשלה לבין הרמטכ"ל כוכבי. פעמים אפילו ששר הביטחון עצמו לא שותף לדברים הללו, זאת אני יכול לומר לך מידיעה ברורה. אמש זאת הייתה תקיפה שגרתית. יהי אשר יהי, מי שעשה את הפעולה הזאת, תקף בפרברי נמל התעופה של דמשק, זו פעולה שברגע שאתה מקבל מידע, לא משנה מי, אני לא אומר ישראל או מישהו אחר, ברגע שאתה מקבל את המידע הזה על כך שהמטרות האיראניות מתחילות לצבור מחדש את העוצמה שלהם, מיד תוקפים אותם. ולכן ראינו את זה בתקופה האחרונה הרבה מאוד פעמים, ולא סתם אנחנו מדברים עם גורמים בכירים באגף המודיעין שמדברים על כך שהכמות של האיראנים הולכת ופוחתת כל הזמן בגלל הפעילות הזאת. אם לפני שנה בדיוק, בראשון במרץ, שנה שעברה, 2020, היו בהדבטה של סוריה כ-2,000 איראנים, היום אנחנו מדברים על מספר של 400, כי ברגע שתוקפים ליד המבנים שלהם, ליד המגורים שלהם, אז גם המשפחות אומרות, אנחנו לא רוצות להיות כאן, ולכן הם מסתלקים. לכן זאת פעולה בהחלט שגרתית, לא קשורה לפיגוע ולא קשורה לתגובה הישראלית כנגד הפיגוע הזה של שום, כנגד הספינה שהייתה בבעלות ישראלית, אבל לא תחת דגל ישראלי. כן, קובי, ואני רוצה באמת להספיק עניין נוסף איתך. הממשלה אישרה היום את מתן אותות הלחימה לכל מי שלחם ברצועת לבנון, ברצועת הגבול שם. יש דיווחים שמדובר בעלות מוערכת של 10 מיליון שקלים, האם ככה דבר לאותן אותות מלחמה? כן, אז קודם כל, החלק הראשון הוא באמת דברים יפים וטובים. מגיע לאותם אנשים ש-18 שנה שרתו שם מ-1982 עד שנת 2000, ובאמת זה מגיע היום להחלטת ממשלה, אבל באמת כאשר אתה למד על המספרים המטורפים. כן. מאוד חשובה, מאוד רצינית, מאוד חשובה, אבל אם באמת נכונים המספרים שאנחנו מקבלים אותם על 10 מיליון שקלים, שזאת העלות של אותם אותות, האם שאלתי את האנשים, האם זה אותות שיצוקים מזהב טהור בשביל הדבר הזה? אין להם תשובה. הצבא אומר בצורה רשמית, לפני כמה דקות קיבלתי את התשובה שלהם, עדיין אנחנו בבדיקות, עדיין משרד הביטחון מול הצבא, מול מנהל הרכש, עושים את הבדיקות שלהם, אבל את התשובה האמיתית אני חושב שאנחנו כבר יודעים, יש החלטה ויש מידע ויש תוצאות, למה זה צריך לעלות כל כך הרבה כסף? כן. כנראה שמישהו עושה את זה גם כקופה בימים הללו. כן, אולי כדאי שצהל יעשה שם בדק בית. קובי, תודה רבה, תודה. 5 שנים אחרי שהחלה ו9 חודשים לאחר שעברה לרשות ההגבלים העסקיים, נראה שסוף סוף משהו זז בפרשת הממד ה-50. חוקרי הרשות לתחרות והגבלים עסקיים החלו בחקירה סמויה. אלי סניור, כתב הפלילים של ויינט, שלום, ערב טוב. ערב טוב. חייבים לומר, עיתוי פוליטי מעניין לתזוזה בחקירה הזו.
כן, גם ככה החקירה הזאת כל הזמן הייתה אי שם ברקע, העבירו אותה, המשטרה לא יכולה לטפל בזה, מחש לא יכולה לטפל בזה, בשלב מסוים מעבירים את זה לרשות ההגבלים, כמו שאמרת, ובאמת, 9 חודשים אחרי שזה עבר לרשות ההגבלים, אז אנחנו חושפים היום בוויינט שבאמת באים החוקרים, מבקשים צו חיפוש, צו חדירה למחשב, ויחד עם זאת בעצם מתחילה חקירה, אנחנו מבינים שמתחילה חקירה סמויה, שבגינם גם האנשים נחקרים ומוזמנים לחקירות אצלהם. למה זה לקח כל כך הרבה זמן? למה זה לקח שנים? זו שאלה טובה שצריכים לשלול את רשויות החוק. אני מזכיר לך שהפרשה הזאת בעצם היא מ-2016. במשך שנים לא ידעו איך לאכול אותה, מי באמת צריך לחקור אותה. בסופו של דבר היה מבקר המדינה שהוציא דוח חמור בעניין, ואז הוא שוב חזר וממלא מקום פרקליט המדינה, דן אלדד, קבע שרשות ההגבלים צריכה לחקור אותה בגלל העובדה שיש פה שוטרים שקיבלו וקצינים שקיבלו הנחיות. אני מזכיר שגם בני גנץ היה יושב ראש של הממד החמישי, המפכ"ל רב ניצב רוני אלשיך היה המפכ"ל, בעצם אפילו הם היו באיזה פגישה, כך דווח בזמנו. לא ששניהם כרגע חשודים, אנחנו מדגישים, אבל הייתה בעיה מי יחקור את זה, רשות ההגבלים קיבלה. השאלה שצריכה להישאל, למה 9 חודשים אחרי שקיבלו את המנדט, בעצם מתחילה חקירה בצורה כזאת, עם צווים, חדירה, ועוד יותר צריכים לשאול, מי משאיר חומרים במחשב 5 שנים? מי משאיר חומרים במחשב 5 שנים, ועם העיתוי הפוליטי שבו קוראים לגנץ לפרוש מהמרוץ, לא קשור לסיפור הזה, שווה לבדוק. אלי סניור וויינט, תודה רבה. תודה. תודה לך. כחלק מההתמודדות עם המשבר הכלכלי, אישרה היום הכנסת בקריאה שנייה ושלישית את הצעת החוק לתיקון חוק חדלות פירעון ושיקום כלכלי. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, בואו נסה להסביר לנו איך החוק הזה יעזור לאלה שמתקשים להחזיר את החובות שלהם. כן, ערב טוב. אכן, תהיה הממשלה מבינה שיש פה הרבה מאוד חייבים, וחייבים שמגיעים לקריסה ולחדלות פירעון, בסך הכל יוצרים עוד ועוד חובות, זה שרשרת שלא נגמרת, ובעצם אומרים, כרגע כל חייב שמגיע להליכים, מקפיאים לו את ההליכים ל4 חודשים. בארבעת החודשים האלה לא ייפרו חובות, לא יהיו עיקולים, לא יהיו הליכים משפטיים, שום דבר מהדברים האלה, וימונה לו מנהל מיוחד, כאשר אותו מנהל מיוחד ייפגש עם החייב, ינסה להעריך את היכולות הפיננסיות שלו, ייפגש גם עם הנושים שלו, וינסה להגיע להסדר מוסכם, כאשר ברור שכל הסדר מוסכם עדיף מפשיטת רגל, כי בפשיטת רגל בסופו של דבר מעט מאוד אנשים מקבלים מעט מאוד כסף. מקווים שהתהליכים האלה יאפשרו מצד אחד גם לחייבים לא לפשוט את הרגל, לחזור לחיים, לחזור בסופו של דבר גם לחיים העסקיים, והאנשים יקבלו אולי קצת יותר. כן. בסך הכל חוק מבורך, הליך מאוד מבורך, בטח בתקופה הזאת של הקורונה. כן, תקופה לא פשוטה. ארז, תודה רבה. תודה. תודה רבה. השגריר הראשון של ישראל, מוחמד מחמוד פתח עלי אל-חאג'ה, נחת היום בישראל. שר החוץ, גבי אשכנזי, במשרד החוץ בירושלים, אשכנזי בירך את השגריר ואמר, זהו יום היסטורי במזרח התיכון וצעד גדול לחיזוק השלום בין המדינות. בשעות אחר הצהריים יגיע השגריר לבית הנשיא לטקס הגשת כתב האמנה המסורתי ויפגש עם נשיא המדינה ראובן ריבלין. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך יחכו לכם כאן חברת הכנסת לשעבר נאוה בוקר ועורך הדין דוב הלברטל. אל תלכו לשום מקום. חזרנו ומצטרפים אליי שניים שלוו אותנו המהדורה היום, חברת הכנסת לשעבר נאוה בוקר ועורך הדין דוב הלברטל. שלום, ערב טוב, מה שלומכם? ערב טוב. ערב טוב. טוב, יש הרבה עניינים לפנינו, אבל אולי לפני שנתחיל עם ענייני היום, החדשה האחרונה, המרעישה, בג"ץ הכריע שגם גיור רפורמי וגיור קונסרבטיבי יוכר על ידי המדינה לקבלת, מתן קבלת אזרחות ישראלית. מה אתם חושבים על זה? את שואלת אותי? כן, אפשר להתחיל איתך. אני לא מבינה גדולה בהלכות, אבל אני חושבת שזה קצת יפגע בגיור
ההלכתי. מצד שני, אולי זה, יש בזה משהו טוב. כי זה יאפשר בעצם ליהודי ארצות הברית לעלות יותר בקלות לישראל? יאפשר ליהודי ארצות הברית להרגיש חלק מאיתנו. אני אומרת, כל מי שיכול לבוא ולהצטרף ולהיות חלק מהעם בישראל, זה מבורך. כן. עד כמה זה פוגע בהלכה וברבנות, באמת שאין לי מושג, אני מניחה שיש כאלה שמבינים הרבה יותר ממני בנושא הזה. אז דוב, בתור נציג המגזר החרדי כאן באולפן, מה עמדתך? אין ספק שזה יגרום לטלטלה במערכת הפוליטית, זאת ידיעה מרעישה, ואין ספק שאנחנו נראה את הגלים של הדבר הזה עוד עם הרכבת הממשלה הבאה, אבל איפה אתה עומד בעניין הזה? זו באמת דרמה, זו מהפכה בהגדרה של מי הוא יהודי, ממש מהפכה, לא היה, מקום המדינה לא הייתה מהפכה כזו. לדעתי זה ייצור רעש ומהומה הרבה לפני הרכבת הממשלה החדשה. מה אני חושב לגופו של עניין? לגופו של עניין, כאדם חרדי וכמי שמייצג את המסורת היהודית, וכמו שחברת הכנסת שעבר נאוה אמרה, זה כן יפגע קשות באתוס של מסורת ישראל. תהיה מלחמת עולם בעניין הזה, כי זו פעם ראשונה שהיה על זה מאבק אדיר עד עכשיו, אני לא מבין איך ביום אחד דבר כזה קורה. תהיה פה גם פגיעה קשה במעמד בגץ, כי יעשו הכל כדי לחוקק פסקת התגברות, ויכול להיות שכל הקואליציה תותנה בעניין הזה, התמיכה בנתניהו. כן. זה דבר, החרדים רואים בזה דבר חמור מאין כמו, זה צריך לדעת את זה. דבר חמור מאין כמו, זאת אומרת להכניס מסה של גויים לארץ ישראל, לא פחות מזה. כן, אפשר להניח שכבר מעכשיו הם ינסו לסגור כל מיני דילים עוד לפני שמרכיבים את הממשלה הבאה, אבל אין ספק שזה יגרום לטלטלה. בואו נתחיל עם העניין הבא. חוסר משמעת כזאת, אני לא חושבת שמדינה בעולם עומדת בכזה חוסר משמעת, ובאמת כזה לשים פס על כל באמת על כל ההוראות. איך אפשר לאכוף כזאת, כזה מספרים וכאלה התקהלויות? כן, פרופסור גליה רהב מאשימה את הישראלים באי הישמעות להוראות, והיא אומרת היום על מסיבות הפורים, אני בטוחה שאחוז לא קטן שם, לא היו מחוסנים בשתי המנות, ההתקהלויות האלה מעכבות את פתיחת המשק, אנחנו יורים לעצמנו ברגל. נתחיל אולי איתך, דוב. אני האמת שמתפלא על ההתפלאות שלה, אנחנו דבר צפוי מאין כמור. כמי שחי במגזר החרדי ולאחרונה מבקר אותו קשות, אני חושב שגם היא לא חלמה שלא יהיו טישים לדוגמל באלפיהם בכל ערי ישראל החרדיות. מה יש לדבר פה? מה, היא חשבה שזה לא יהיה ככה? היא חשבה שהמשטרה תאכוף את זה? שנתניהו פתאום ישנה את אורו ויתחיל לריב עם החרדים? כן. אני מתפלט לא, שאדם ולכן... חרדי כמוך מדבר רק על הטישים ולא על המסיבות שהיו בתל אביב. אז אני אגיד לך למה המסיבות... ולא על ההפגנות שיש בהם אלפים שמתקהלים מדי שבוע. אז למה אתה מצפה? שהחרדים לא ירצו להתפלל ולעשות את מה שהם כשהם רואים את מה שקורה במקומות אחרים? אגב, ואני לא אדם דתי, אבל אני עומדת מהצד ואני רואה מה קורה. ואני אומרת... מה את משווה בכלל בין הטישים לבין מה שקורה בחוץ? באמת, סליחה שאני משווה, כי... לא, אין מה להשוות. כל מי שמבין משהו בקורונה, יודע שמה שנעשה בחוץ... ולאין ארוך פחות מסוכן מאשר אלפי בני אדם בתוך מבנה סגור. אני לא חושבת שצריך לעשות את זה. אני חושבת שזה לא בסדר וזה לא בסדר. לא, אני לא מסכים, אני לא מסכים. הטישים זה תופעה חמורה לאין ארוך מאשר על הפגנות בבלפור. למה צריך להגיד אבל מה נורא יותר ומה פחות? למה אי אפשר להגיד שזה לא בסדר וזה לא בסדר? בדיוק, שניהם לא בסדר. למה? כי לא מדובר פה בתופעה חד פעמית. אני אומר את זה בצער בציבור החרדי, אלא בהפרה מתמשכת של הקורונה מתחילתה לעצם היום הזה. אני לא מאמינה שאני נאלצת להגן פה על החרדים, אבל אדוני הנכבד, מה שאני ראיתי שהולך בתל אביב, אם היית יודע לכמה מסיבות, לכמה מסיבות, הדבקות באות מהציבור החרדי, לא משם. זה לא נכון, מה שאתה מדבר? מה זה לא נכון? כל הסגרים האחרונים... מה אתה מבסס את הטענה הזו, את הסטטיסטיקה הזאת? איפה אתם חיים? 60-50 אחוז... רגע, אז אני רוצה לשאול אותך משהו אחר, דוב. אז הלוויות הענק של המגזר החרדי, זה בסדר? כי זה בחוץ? חמור ביותר, כי זה... אבל אמרת לפני רגע שהתקהלות בחוץ היא לא מדבקת. זאת לא התקהלות. זה קודם כל מתחיל במקומות סגורים, שיש שם הספדים. אחרי כן זה עובר בחוץ, שכתף אל כתף נמצאים עשרות אלפי איש במשך שעות. אז מה ההבדל בין מסיבות פורים? אני לא מבינה. אני לא מבינה. מה ההבדל בין זה לבין מסיבות פורים? אני באמת לא מצליחה להבין. מסיבות, אני לא מצדיק את מסיבות הפורים. אני מוחה על התופעה שיהדות חרדית,
שצריכה להיות אמונה על פיקוח נפש, ולהבין שצריך לקיים את חוקי המדינה ומה שהרופאים אומרים בפיקוח נפש, הם עושים, יש הפקרות מוחלטת בפורים, לא רק אדוני, בפורים. אדוני, אם מדי שבוע מתעלים... מה זה אלפים הולכים ברחובות ברגל לירושלים? בוא ניתן לנבה להשיב. זה הרי לא יאומן מה שקורה. אני חושב שאין, למה אנחנו מצפים בעצם, אם יש כל כך הרבה הפרות של התקנות במקומות אחרים, גם בציבור החילוני וגם בציבור החרדי, זה לא משנה איזה ציבור מפר. יש שם הדבקות, נבה, יש שם הדבקות. זה לא נכון. הדבקות 50-60% בסגרים האחרונים. אני מתפלאת על אדם חרדי כמוך שמאשים דווקא רק את החרדים. בעיקר את החרדים, כן. אני גם מצפה מהם להרבה יותר. אני מצפה לחרדים הרבה יותר מאשר אחד בפעם. אני מצפה גם מחבריי בתל אביב להרבה יותר, וזה לא קורה. אבל אני אומר לך שוב, תל אביב, אחוז ההדבקה עד היום, אני לא מדבר על, אני מדבר לאורך כל הקורונה, הוא לאין ארוך פחות מאשר בני ברק וירושלים ובית הרילית ומודיעין הילית. איך אפשר להשוות? שם כל המחלות, מה אפשר לעשות? אנחנו הפכנו להיות מפיצי הקורונה, האולטימטיביים במדינת ישראל. קודם כל טבעי שבערים שיש בהם משפחות בדירות צפופות, יש יותר הדבקה מעיר שיש בה יותר רווקים שמדביקים אחד את השני, אולי הדבקה אחד לאחד. דווקא בגלל הטבעי הזה, היינו צריכים להיזהר עשרת מונים. אבל כן חשוב לי לשאול אותך, איזו הצדקה זו הדבר הזה? אבל כן חשוב לי לשאול אותך, דוב, כשאתה רואה את הדמוניזציה שעושים חדשות לבקרים כלפי הציבור החרדי, כשמגיע כתב לנתב"ג ומחליט להראות שרק החרדים מגיעים בהמוניהם מחול ורק הם עושים קומבינות, לא צורם לך? ובסופו של דבר מסתבר שהכל פייק. אני לא יודע אם הכל פייק, אני לא יודע. לא יודע, אני לא יודע. שלא מראים לנו את כל התמונה, זה לא צורם בעיניך? לא צורם בעיניי בכלל, זה מגיע בצדק. לצערי אני אומר את זה בצעריו. בדמעות אני כמעט אומר, אני מייצג פה אלפי אנשים מתים שלא מסוגלים לדבר ומונשמים ומורדמים. ואני שולח אצבע מאשימה כלפי הציבור החרדי שמתנהל בהפקרות ברובו מתחילת הקורונה, והוא יוצר שנאה ואנטישמיות מוצדקים. איך אתה יוצא בכאלה? זאת דמוניזציה? אפשר להגיד דבר כזה. כמה מאות מתו שם. יוצר שנאה ואנטישמיות מוצדקים. מה זה אנטישמיות? את הסתובבת פעם בבני ברק ירושלים בקורונה? אין שנאה מוצדקת. אצל החסידויות אין קורונה. אצל הפלג הירושלמי אין קורונה. במאה השערים אין קורונה. חצי מליטאים אין קורונה כי יש פלג ירושלמי ויש אחרים שנים. בוא ניתן לנבה להשיב. על מה אתם מדברים? תגידו, איפה אתם חיים? אתם לא אנשי אמת. אני לא באה פה להגן על סקטור מסוים. אני חושבת שכולנו צריכים לשאת באחריות, שתהיה כאן אחריות קולקטיבית, שכל אחד ידאג לציבור שלו. זה לא נכון ולא הגון ולא הוגן להאשים את החרדים בכל העוולות שנוצרו במדינה הזאת. ממש לא. אני האדם האחרון שאפשר להגיד שהוא, יש לו איזשהו קשר לחרדים, או שהייתי רוצה להגן עליהם מסיבה מסוימת, ממש לא. אבל הם לא מקיימים את חוקי המדינה שהייתה חברת כנסת שם. אני מבינה את זה. איך את מסבירה שיושב אייכלר, פורע חוק בכנסת, שהולך לטישים של הרבה באמצע הקורונה, והוא ממשיך להיות בכנסת. בכלא היה מקומו. אני לא אומרת את זה. מקומו בכלא, את היית חברת כנסת, את לא מתביישת להגן על התופעה הזו. מה שאני באה לומר לך, את מייצגת פה שלטון חוק, ולא מתביישת להגן יש את אותם תקנות ואותו חוק, ולא צריך להגיד שהכל רק בגלל החרדים, כי יש ציבורים שלמים שעושים בדיוק את אותו דבר. מי הציבורים? ואתם לא נופלים עליהם. תראה מה הלך בפורים. מי עושה טישים כל שבת? מי בבית הכנסת מתפלל באלפיו כל שבת וכל באמצע השבוע? תגידי לי מי. הנה, הציבור התל אביבי שחגג בשוק הפשפשים. מה פתאום? עכשיו אחת שחגג? אלפים היו ברחובות. איך אמרת שהם רווקים שם כולם? בואו נעבור לעניין הבא. אנחנו נמצאים במקום הזה, באמת עם החיסונים שקיבלנו והגיעו במיליונים. איך אנחנו במצב הזה של תמידה כל כך גבוהה? תשאל את הששות והפקות והפקה. פקה, פקה וששה, ששה. התחלת להיות זמר בזמן האחרון. כן, אז ראש הממשלה נתניהו נשאל הבוקר בראיון ברשת ב' כיצד הגיע ישראל למצב המתים הנוכחים מקורונה, והוא השיב בלגלוג שמכוון ליושבת ראש ועדת הקורונה לשעבר בכנסת, חברת הכנסת ששה ביטון. תשאל את הפקה, פקה ואת ששה, ששה, מה יש לכם לומר על זה? אני חושבת שפשוט נמאס לו, נמאס לו שבזמן שהוא נלחם להשיג עבורנו, עבור האוכלוסייה בישראל את החיסונים, אז הגברת ששה ביטון גם מעוררת ספק בקרב האוכלוסייה, בכל מיני אמירות שלה. כן. גם אם את זוכרת פרופסור ברבה שאמר לה שהיא, אם אני לא טועה, אומר משהו כמו שהיא מייצגת את התפיסה של מכחישי החיסונים. כן. זה חמור מאוד בעיניי. היא גם יצאה בהצהרות של ראש הממשלה מחלק את המדינה למתחסנים ולא מתחסנים, כל מיני הצהרות כאלה. בהחלט. ולא אמירות חד משמעיות. והיא בעצמה התחסנה אגב. כן. אבל מה שאני אומרת באמת, אילו הוא היה שואל אותי, הייתי ממליצה לו לא להתראיין פשוט. פשוט לא להתראיין. למה? אני אגיד לך גם למה, כי אני רואה מה קורה בכלי התקשורת שלנו, ברוב כלי התקשורת, כי אין כבוד למרואיין,
זה לא מה שהיה פעם. לצערי הרב, יש רק אג'נדה, וזה מה שמוביל אותם, ואני רואה את זה ברעיונות האחרונים, שהוא התראיין כן, אצל... כן, אבל הוא יודע להתמודד בהצלחה עם כל... אודי סגל והגולן. הוא יודע להתמודד פשוט... בהצלחה גם עם מראיינים קשים. אז אני חושבת שהצהרה לציבור הייתה עדיפה במקרה הזה. אנשים כמו ששה ביטון יוצרים באמת ספק אצל רבים מאיתנו, ואני אומרת לך את זה כי יש לי בת משפחה שגם היא לצערי לא מוכנה להתחסן, כן. בגלל אותם מפיצי פייק ניוז ש... מתאים את הציבור. כן. וחברים, מדובר בהצלת חיים, אנחנו שוכחים שאנשים מתים, עשרות אנשים מתים כל יום. תתעוררו. דוב, מה איתך? זה מאוד משונה שאני עובר להגן על נתניהו, כשאני חושב שהוא עשה יד אחת עם היהדות החרדית, שבניגוד למה שאת אומרת, אני לא רוצה להגיד ביטויים קשים, יד אחת לאורך כל הקורונה, עם היהדות החרדית, אלים עין, ועשרות ומאות אנשים מתו בגלל נתניהו ובגלל הקשר הזה עם החרדים. אבל אני בא להגן עליו בנקודה הזו, כדי להיות הוגן. אבל אני חייבת רגע להתערב ולהגיד לך, כי מתחילת הממשלה הזו כן ראינו סיטואציה הזויה שבה התקשורת מתלוננת שלא פותחים מספיק, ואז התקשורת מתלוננת שפותחים יותר מדי. למה פתחו את חדרי הכושר? למה סגרו את חדרי הכושר? למה פתחו את מוסדות החינוך? ברגע שפותחים, יש עלייה בתחלואה, מאשימים את הממשלה על הפתיחה. אז אני מניחה שגם ראש הממשלה וגם משרד הבריאות כל הזמן היה צריך למצוא את התפר הזה שבין לא לחנוק את האנשים כלכלית ולשמור על הבריאות שלהם במקביל. נכון. אני חושב שנתניהו, אני חושב שהוא צריך להתראיין, הוא מרועיין, יוצא מגדר הרגיל. אני חושב שבסך הכל התקשורת מפנקת אותו מאוד, נותנת לו כל במה שהוא רוצה. יש גם ערוצים שאוהבים אותו, זה לא, אין פה, זה לא רק אג'נדה. גם ערוצים שאוהבים אותו יש להם אג'נדה וזה בסדר גמור. אני חושב שהוא מראיין מצוין, אני חושב שהוא ענה יפה היום, יפה מאוד לגולן, ואני חושב שהוא גם צודק לגופו של עניין. אני שמעתי את הזלזול בקולו של גולן, זה מאוד... בסדר, אז יש כאלה שמזלזלים ויש כאלה שתומכים, את יודעת, זה בסדר. אגב, כל תקשורת מבקרת ראש ממשלה. בכל העולם זה כך, ובכל העולם צריך להיות, וכך צריך להיות. צריך להיות אפילו תוקפני כלפי ראש ממשלה, צריך להיות ביקורתי כלפי ראש הממשלה. מה, רק כבוד שיהיה לו ורק סמכויות? אבל... יש לו המון סמכויות. הוא עושה, אם אני רואה את, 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 את הקשר המשחית שבינו לבין היהדות החרדית בקורונה, שהוא נותן להם לעשות מה שהוא רוצה, וכך מתים אנשים. אבל יש משהו נכון, יש ביקורת, אבל יש משהו נכון במה שאמרה לך חברת הכנסת לשעבר נאוה בוקר על האיפה ואיפה, על העובדה שנתנו בתחילת הקורונה, כשרק התחילו להביא לכאן חיסונים, נתנו פתחון פה לכל מיני תופעות לוואי מוזרות, ואנשים שמפיצים פייק ניוז, והביאו את יורם לס לאולפנים, ואולי כן יש כאן אג'נדה. אגב, גם חברי הכנסת, כמו חברי הכנסת מישראל ביתנו, שאומרים לאנשים, אל תלכו להתחסן, או הולכים להפגין יחד עם מתנגדי חיסונים. יותר מזה? זה חוסן של הדמוקרטיה במדינת ישראל, זה בסדר גמור להשמיע כל כזה. חוסן של הדמוקרטיה מבחינתך, חבר כנסת שאמור להיות נציג ציבור, ואמור לשמש דוגמה לאזרחים כאן במדינה, הולך להפגין עם מתנגדי חיסונים, זה דוגמה לדמוקרטיה? זו חוסנה של הדמוקרטיה. אני... זה חוסר אחריות. בעד החיסונים, וכל היהדות, רוב היהדות החרדית היא בעד החיסונים, אבל זה לא חוסר אחריות. זו זכותו של כל הוא אדם. הוא מנהיג ציבור, הוא שולח אנשים למותם. בסדר, הוא מנהיג ציבור, אבל יש לו דעה משלו. זה יפה מאוד בדמוקרטיה, אני אומר. זה דבר, אי אפשר להתעלם מזה. אגב, ישנם גם רבנים שהם נגד חיסונים, מכל מיני סיבות. חלק לא מאמינים בכל העניין הזה, וחלק טוענים שיכול להיות להיות תופעות לוואי. זה קול שצריך להישמע. נאווה, כל ביקורת שצריך להישמע, למה לא? את היית חברת כנסת לשעבר, את מקבלת את ההתנהלות הזו שבו נלך נפגין עם מכחישי הקורונה? אני ממש לא, אני חושבת שחבר כנסת מייצג את הציבור, הוא אסור לו, הוא לא יכול לעבור על התקנות. יש תקנות בנוגע לקורונה, יש הנחיות של משרד הבריאות, עם כל הכבוד, ברגע שאתה נמצא במקום הזה שקוראים לו כנסת ישראל, אז אסור לו להפגין? בגלל זה אסור לו להפגין? על פי אז יש תקנות, הוא מפגין נגד התקנות, מה הבעיה? זו דמוקרטיה במיטבה, אני נגדו. אבל, תגיד, אבל להשתיק אותו, אותך. את רוצה להשתיק את כל 120 חברי כנסת בגלל אז, שמשרד אז תבין הבריאות גם נגד החיסונים שחיילי צהל בחוץ לארץ מיליון מתגייסים כשחיילי צהל מתגייסים אז הם מקבלים חיסונים. אני אומרת שיש כל כך הרבה תקנות שאתה לא יכול, ברגע שאתה מקבל, אתה חייב לקבל עליך את הדין. אין מה לעשות. לקבל כן, אבל להפגין מותר גם. חיילי צהל כשהם מתגייסים, הם חייבים לקבל חיסונים. אין מצב כזה שלא. אז מה?
עכשיו כל אחד יעשה דין לעצמו, לא יעשה, ממש לא. לא יפר תקנות. ואני אגיד לך יותר מזה, כשאני שמעתי את חבר הכנסת יאיר לפיד בסגר הראשון, קורא לאנשים לא להישמע להוראות הממשלה ולהפר את הסגר, זה בושה וחרפה. לא פחות מבושה וחרפה. אתה מסכן את החיים של האנשים, אתה אומר להם לצאת מהבית, לא להישמע להוראות הממשלה, זה יוצר כאוס, זה יוצר חוסר אמון בממשלה ובהחלטות שלה, רק בשם עניינים פוליטיים, לקרוא לאנשים לא להקשיב למה שהממשלה אומרת להם לעשות, זה בושה וחרפה, וזה מסכן חיים של אנשים. את צודקת לחלוטין, אבל למה את לא אומרת זה לגבי הנציגים החרדים בכנסת, שהם יושבים עם אדמוריהם ומפרים את החוק יום-יום? יום-יום, לא פעם אחת אומרים ככה. יום-יום, מתפללים בתוך בתי כנסת כשאסור, עושים טישים כשאסור. למה אתם לא אומרים לגביהם שום דבר? פתאום הפכתם להיות כל כך אנמיים? יש פה אנשים שמתים מדי יום. אז זה באמת לוקח אותנו, אנחנו מדברים. זה דבר נורא. אתם מפחדים מעצמכם, אני חושב. אתם לא מאמינים במה שאתם אומרים בכלל. אז זה באמת לוקח אותנו לעניין הבא. בואו נראה. ואני מציע גם, יש פה אנשי ליכוד, אתם כנראה נסחפתם ומבינים שאזרחי ישראל מובנים אליהם אחרי החתימה שהתחננתם לגפני לחתום לנתניהו שבוע שעבר. אז תדעו לכם, זה לא ללא תנאי, אנחנו לא נהיה למרמס. כן, חברי הכנסת החרדים יוצאים היום נגד ראש הממשלה לביטול התחבורה הציבורית בפורים, עמדתכם? הם מי אפסיים, חברי הכנסת החרדים האלה, הם מי אפסיים מוסריים שלא קמו כדוגמתם, הם רק יודעים לצעוק באופן פבלובי, אנטישמים כולם, הם אחראים למותם של מאות אנשים. צריך היה להחליף את כל חברי הכנסת האלה בנשים חרדיות. צריך להחליף אותם בנשים חרדיות. במקרה הזה אני מסכימה איתך יותר, אגב. הן נחושות יותר, ישרות יותר, אמיתיות יותר, לא פוליטיקאיות וסקניות מדרג ג' אלה האנשים האלה שמדברים ככה. כל היום רק בוכים מתבכיינים, הם אורגים, יש להם לא אורגים, יש להם דם על הידיים לאנשים האלה, אגב בהקשר הזה יחד עם השלטון הישראלי. והם כל פעם, מה זה תחבורה? היה ודאי צריך לסגור את התחבורה, מה פתאום באים בכלל לירושלים פה? מי צריך לבוא לירושלים? אז למה חגיגונים ושושן? רגע, בוא ניתן לנבה להשיב. אני חושבת ששושן פורים הרי זה עלייה לרגל, אז לא הייתה לנו, לא הייתה ברירה אחרת. צריך לסגור לירושלים. מה זה? אנחנו נמצאים באמצע מגפה פה, את מדברת על עלייה לרגל? אני בדיוק באותה דעה שלך, למה אתה כועס? אני כועס כי אין לך מילה. כן, אני לא מבינה אותך, אני באה לגבות אותך ואתה כועס. אני ממש לא חרדית, להפך, אני האדם הכי ליברלי בעולם. מאוד מפתיע אותי שאדם כמוך כי אני ישר בניגוד לך, יוצא נגד הקהילה שלו, ובמקום לאחד את העם, אז אתה יוצר פילוג נוסף, אבל אתה לא נתת לי להשלים את דבריי, אז בוא נחזור לתחבורה ציבורית בשושן פורים. בשושן פורים, אני חושבת שלא הייתה לנו ברירה. חששו מהידבקויות, חששו מהצפיפות באוטובוסים ובכל כלי התחבורה, וביטלו את התחבורה הציבורית, אין ברירה אחרת. ובזה אתה צודק, מדובר בהצלת חיים, וזה מה שהיה צריך לעשות, ואני באותה דעה שלך, רק שאני לא מדברת בכזאת קיצוניות. ואני לא, זה כל הסיפור. אני ממש לא, אני מביאה את דעתי, אני כבר... לא נעה מוסרי, אני אומר את זה בצער גדול, אני חלק מהמגזר ואוהב אותו. מתוך אהבה אני אומר את זה. לא נעה מוסרי צריך לפטר ראשי ערים, שיוצאים באמצע סגר שיש בערים שלהם, אנשים שרויים בנזר, במצוק, יוצאים לאומן. אני כן רוצה להקשות. יוצאים לשבועות לאומן. אני מבינה את מה שאתה אומר. אני כן אבל רוצה להקשות עליך, אני רוצה להקשות עליך ולשאול אותך, האם לרמה של לבטל תחבורה ציבורית לירושלים, כי הרי מסיבות בתל אביב בשוק הפשפשים כן התנהלו, המשיכו כסדרן. עוד פעם, קודם כל, אם קורה משהו לא טוב במקום אחד, זה אומר, השוואה לשוק הפשפשים היא לא השוואה, סליחה מה שאני אומר. למה? כי באים אלפים לבתי, אתם לא מכירים כנראה, בואו תצאו פה, זה לא רחוק. אתם כנראה לא מכירים. באים אלפים צפופים כתף אל כתף, נמצאים בטישים בכל מיני בתי מדרשות ודברים כאלה. השלטון יודע את זה. זה לאין ארוך פחות, תשמע. פחות, הרבה יותר מסוכן מאשר כל השוק הפשפשים האלה, שהוא חד פעמי וגם אולי לא ציפו אותו. ודאי שצריך היה לעשות סגר ליהדות החרדית כולה. אדוני, גם אם אתה, זה נכון מה שאתה אומר, אני חושבת שלא צריך ללבות את השנאה. החרדים סופגים, אפילו ברחובות, אני רואה איך אנשים מתבטאים כלפיהם, אבל אתה חלק מהם. מגיע להם, אנשים מתים. איך אתה יכול לומר דבר כזה? נאווה, אנשים מתים. למה ללבות את השנאה כלפיהם? למה ללבות? זה אחינו, זה אחים שלנו. כדי שילמדו לך. זה משפחות. אני חושבת שדברים מאוד קשים להגיד. אנשים מתים, מה יש יותר קשה מזה? אבל בוא תפעל בנושא... איזו אנטישמיות זה עושה בעולם, כשרואים בכל העולם תמונות של הלוויות המוניות האלה. אז תראה מה קורה לנו, איזה אנטישמיות יש בעולם. איזה יהודים אתם? אז אתה אנטישמי בישראל? כאילו, מה קורה פה? אני לא אנטישמי,
אנטישמי, אני מבקר ורואה לכוחה. אני לא מבין. ואתה עוד אומר שמגיע להם. חמשת אלפים, ששת אלפים. אתה עוד אומר שמגיע להם השנאה והאנטישמיות. רגע, לא מגיע לאף אחד. בוא ניתן חבר הכנסת אנטישמיות. אני מצטערת. לא מגיע לאף אחד. לאף מגזר. לא לאלה בתל אביב, ולא לאלה בבני ברק או בכל מקום אחר. לא שנאה, לא אנטישמיות. בוא תקרב. תפעל להסברה יותר בקרב החרדים. תעשו דברים כדי שבאמת הם יפנימו ויבינו, כי עובדה שרוב רובם של החרדים, אכן רבים הלכו להתחסן, אני לא יודעת מספרים מדויקים, אבל אני יודעת, אני שומעת, ובאמת, במקום ללבות את האש, בוא נרגיע את הרוחות. אולי לא לתת לקומץ, אחד. לקומץ ש... נכון? זה לא קומץ, ריבונו של עולם, זה לא בעניינים, סליחה כן שאני אומר את זה. רוב כל החסידויות, לא רוב, כל החסידויות, כל המאה השערים, כל הירושלמים, כל הפרק הירושלמי, זה רוב המרכיב של היהדות החרדית. וזה לא נכון לעשות כאן הכללות ולהגיד כן שכולם נכון, מפרים כן את ההנחיות, נכון. וכל המגזר החרדי אשם ומגיע להם. לא הם אשמים היחידים, אבל זו אכזבה מוסרית עם הדגר של קשר מוסרי שלא היה כמותו. בואו נעבור לעניין הבא. Who knows? I may even decide to beat them for a third time, okay? We're not starting new parties. You know, they kept saying, he's going to start a brand new party. We have the Republican Party. הנשיא לשעבר דונלד טראמפ נסע אמש דברים בכינוס השמרני השנתי באורלנדו בפלורידה, ושם הוא אמר, לא משנה כמה רוצים להשתיק אותנו, אנחנו נהיה חזקים וגדולים יותר מבעבר. האם הוא רומז שהוא עומד לנסות לחזור בבחירות 2024? חברת הכנסת לשעבר. תשמעי, גם אם הוא יחזור, אני חושבת שבשביל מדינת ישראל עבורנו זה מצוין. תראי, טראמפ עשה המון טעויות, בעיקר בנושא הקורונה, אבל אי אפשר לקחת ממנו את הדברים הטובים שהוא עשה למען מדינת ישראל ועם ישראל, את המעבר של השגרירות לירושלים, את ההכרה ברמת הגולן, כל כך הרבה דברים הוא עשה למעננו, הוא היה אדם אמיץ יחסית לנשיאים אחרים, בכלל כל מה שקשור בהסכם הגרעין. זה אין ספק בכלל, השאלה אם שם בארצות הברית יהיו מוכנים לקבל אותו בכלל חזרה. אני לא יודעת, אבל אני אומרת דבר אחד, זה לא משנה אצלנו אם אתה בצד הימני של המפה או השמאלי של המפה. אם אתה ישראלי, אתה צריך באמת להכיר תודה לטראמפ על המהלכים האדירים שהוא עשה עבורנו. ואני מאמינה שאם הוא ייבחר שוב, אז הוא ימשיך בכך. ולנו זה טוב, זה כן, מצוין. כן, הוא היה ללא ספק הנשיא הכי פרו-ישראלי שראינו כאן. נכון. אולי אי פעם. דוב, איפה אתה על הסקאלה? אני חושב, קודם כל זה ודאי נכון, שהוא היה נשיא יוצא מן הכלל למדינת ישראל, ויוצא מן הכלל גרוע לאמריקה. ופה, וכאן נעוצה הבעיה. יש לטראמפ, יש דמיון גדול בין טראמפ לבין נתניהו. לשניהם יש בייס עצום בציבור. הציבור אוהב אותם, את שניהם. הציבור מעריץ אותם, את שניהם. טראמפ, יש לו כמה בכירים שם בסנאט וברפובליקנים, אני מקווה, ובקונגרס, שיצאו נגדו, כמו ניקי היילי ואחרים, באופן מפתיע, אבל הציבור האמריקני הרפובליקני נמצא איתו, ולכן החזרה שלו לא כולם, לא כולו, לא כל הציבור הרפובליקני. היו גם שמועות שאולי הוא יקים מפלגה משל עצמו, גם על זה הוא התייחס, הוא אמר שזה פייק ניוז, יש לנו את המפלגה הרפובליקנית, כלומר הוא מתכנן לרוץ עם הרפובליקנים, אבל היו הרבה שיצאו נגדו. כן, יש אבל, לנו... אבל הציבור האמריקני, הרפובליקני, מי שמכיר את הצבעון הכחול, והציבור הרחב, המיינסטרים הרפובליקני הזה, מאוד אוהב אותו, מעריץ אותו ממש, אוהב אותו ורוצה לראות אותו חוזר, ויש סיכוי גדול לכך, לא יהיה לו קל הפעם, כי יש לו את פנס בעורף, ויש לו את ניקי היילי ומרקו רוביו, ואחרים שמוכשרים בצורה יוצאת מן הכלל, יהיה מעניין מאוד, זה יהיה מאוד מעניין. אבל צריך לדעת דבר אחד, אני רוצה להגיד פה בקשר למה שנאווה אמרה קודם. לפעמים קשה להבין איך יהודים מצביעים לאנשים כמו טראמפ בארצות הברית, ואני אסביר למה. הוא נגד הביטוח, הוא נגד ביטוח הבריאות. צריך להבין מה זה. ביטוח הבריאות זה מינימום של אנושיות. מינימום של אנושיות. זה כמעט רשעות לשלול ביטוח לאומי מאנשים שמתים ברחובות, או אין להם לשלם ביטוח בריאות. זה לא מוסרי. זה לא מוסרי. כשזה מגיע לשכר מינימום, $10 הוא לא מוכן לתת לכל... אני חושבת, אגב, שצריך להבין משהו מאוד מהותי בקרב יהודי ארצות הברית. כשהם ניגשים להצביע בבחירות שם, ישראל לא נמצאת בראש מעייניהם. מעניין אותם כלכלה וחוקי הנשק וארצות הברית, וישראל נמצאת איפשהו על פי כל המחקרים באזור מקום 7-8 בסדר העדיפויות שלהם כשהם הולכים להצביע בבחירות. אגב, בניגוד לכל שאר יהודי אירופה, אוסטרליה, שם ישראל נמצאת במקום הראשון. לכן הם דמוקרטים רובם, רוב היהודים שם דמוקרטים, לכן רובם דמוקרטים, נכון.
אנשי חמלה, הם פועלים על פי המוסר היהודי. צריך לעשות הבדלה גדולה בין טראמפ לפנים אמריקה לבין טראמפ לטובתנו, לטובת ישראל. וזה לא, זה שני טראמפים שונים. אוקיי, בואו נעבור לעניין הבא. תנועת לוחמים לשלום, יחד עם עורך דין איתי מק, שלחנו היום מכתב לנשיא ארצות הברית ביידן, שבו ביקשנו ממנו להורות לישראל להשתמש בכספי הסיוע האמריקאים כדי לחסן ציבורים בחברה הפלסטינית שלא מקבלים עד עכשיו חיסונים, שישראל מתעלמת מהם לחלוטין, בזמן שהיא בפנטזיות על סחר עם החיסונים שלנו להונדורס ולצ'כיה ולכל מקום אחר. לישראל יש אחריות לפי החוק הבינלאומי לאוכלוסייה כבושה, וזה כולל את צורכי הבריאות של אותה אוכלוסייה. ישראל לא יכולה להתעלם מהאחריות הזו, ואם היא מתעלמת, יש את ארצות הברית שאולי תזכיר לה. טוב, כמה עוד ארגוני שמאל יקימו כפטריות שאחרי הגשם? אז בעקבות ההחלטה להעביר כ-100 אלף חיסונים לרשות הפלסטינית, אותה תנועה, תנועת לוחמים לשלום, שלחו מכתב לנשיא ביידן וביקשו ממנו לחייב את ישראל להקצאת סכום מכספי הסיוע האמריקנים לטובת חיסונים לפלסטינים. נתחיל אולי איתך, חברת הכנסת לשעבר, אנחנו צריכים לחסן 4.5 מיליון פלסטינים? ממש לא, אני חושבת, את יודעת, יש משפט שאומר, אני אבטחה קודמים, אז חברים, בואו קודם כל נחסן את האוכלוסייה שלנו. נסיים באמת להתאושש מהמחלה הנוראה הזאת. יש לנו עוד כל כך הרבה לחסן, להערכתי משהו כמו 4 מיליון איש, ולהשאיר לנו חיסונים גם לפעמים הבאות, כי למיטב הבנתי, כל חצי שנה צריכים לחדש את החיסונים. אז בואו נתאושש קודם כל אנחנו מהמגפה הנוראה הזאת, כן. ורק אז נדאג לאחרים. אבל לא זו השאלה, נאווה. השאלה, נגיד שיש לנו מספיק חיסונים גם לנו, גם לפלסטינים. מה את אומרת אז? אם יש לנו מספיק חיסונים, אז צריך לשקול את זה, בהחלט. אבל לא... שאנחנו זקוקים בעצמנו וצריכים לסיים לחסן את הילדים, את בני הנוער, את כל כך הרבה עוד לא התחסנו, אז כבר קופצים לי ורוצים לדאוג לפלסטינים. וגם כל חצי שנה ככל הנראה יעצו... וככל הנראה שכל חצי שנה יעצו לחסן מחדש, נצטרך מאגר מאוד גדול. אני לא מאמין שמתכוונים שאנחנו לא יהיה לנו חיסונים ולהם יהיה. אני לא מאמין שמתכוונים לזה. מתכוונים לזאת שאנחנו צריכים לקחת אחריות. למה אנחנו צריכים לקחת אחריות עליהם? כלפי אלה שכבושים תחת ידינו. הנה, התחלנו עם הכיבוש. לחסן, לא. את יודעת מה, תקראי לזה. אני לא שמאלן כזה כמו שאת חושבת. המילה כיבוש, תקראי לזה אחרת. יש לך מילה אחרת? אלה שבשליטתנו, בסדר, נקרא לזה ככה, לא בכיבושנו, לא בכיבושנו, בשליטתנו, יש לנו אחריות. זאת אומרת, יש פה אמירה מוסרית יהודית מעניינת, כל עוד כמובן, ובזה את צודקת לחלוטין, כל עוד זה בכלל לא על חשבוננו, גם לטווח הארוך. אני חושב שזו מחשבה יפה, אני חושב שזה כיוון נכון. אז תרשה לי להקשות עליך ולשאול, כשאתה רואה את הרשות הפלסטינית שמשלמת כסף, מממנת, משפחות של שהידים, של רוצחים, מעניקה סכומי עתק. לזה יש כסף. אני צריכה לממן חיסונים לרשות שמשלמת לאנשים לרצוח אותי? תראי, מה פירוש מממנת? יש הבדל בין השלטון הפלסטיני... מממנת, יש משרד שלם שמתעסק במשפחות... יש משרד שלם, אז יש 40 שנה נתניהו נמצא בשלטון כדי למגר את זה, והוא לא עושה את זה. הוא לא עושה את זה. לא אני בשלטון, הוא בשלטון. הוא איש ימין ולא עושה את זה, אני לא מבין למה. אגב, אני באמת לא מבין למה. אנחנו לא יכולים להגיד לפלסטינים להחליף את אבו מאזן, אנחנו יודעים מי... אנחנו לא יכולים לשלוט במה שקורה שם בהנהגה הפלסטינית, נכון? אם היינו רוצים... תקן אותי אם אני טועה. אם נתניהו... ישראל מושיטה את ידה לשלום פעם אחר פעם, אם זה היה תלוי בנו, כבר מזמן היה כאן שלום כנראה. לא לשלום, את העניין של מימון טרור שם. אבל אני צריך לדעת דבר אחד. יש הבדל בין מממני הטרור שצריך למגר אותם, באמת, זה אבו מאזן ושולחיהם, בוודאי שזה דבר חמור מעין כמוהו, אבל יש את העם הפלסטיני שנמצא, הוא חדל אונים, חסר אונים, לפעמים גם צריך לעזור לו, לפעמים גם אנחנו צריכים לעזור לגלות חמלה. זה מזכיר לי את הסיפור על האסירים שרצו לחסן אותם לפני כלל האוכלוסייה. זה לא אותו דבר. למה זה מזכיר? אז אני אומרת, יש סדר עדיפויות. נכון, גם אני אומר שיש סדר עדיפויות, אבל אני טוען בכל זאת, צריך, אנחנו צריכים, גם כלפי העולם, זה היה אקט מאוד יפה, אם היינו לפחות כלפי חוץ מגלים יותר חמלה. אנחנו צבענו מחוסר חמלה לאורך כל ההיסטוריה היהודית, אבל נגלה חמלה על אחרים. עם שיש בו כל כך הרבה חמלה,
אז זה בדיוק כן. ההפך לתמיד. אני אחזק את מה שאת אומרת ואגיד, אנחנו יותר פרו-פלסטינים מהמנהגה הפלסטינית בעצמה. נכון. כלומר, כשאני רואה את כל הכספים שהרשות לוקחת, ושחמאס לוקח, את המיליונים שמקבלים מכל העולם, ולא נותנים אותו לאנשים שלהם, אלא מפנים אותו לטרור, זה מבחינתי חוסר חמלה. אבל אנחנו הגענו לסיום של החלק הזה, ואני רוצה להודות לשלכם, עורך הדין דוב הלברטל, חברת הכנסת לשעבר, נאוה בוקר, תודה רבה, ישנכם. תודה. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו אנחנו עם משהו טיפה יותר כליל, תערוכת מסכות מקסימה של ילדים ומבוגרים בעלי מוגבלויות מוצגת בימים אלו, ומצטרפת אלינו שלומית גרייבסקי, מנכ"לית מרכז עדי ירושלים. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. ספרי לנו על היוזמה המקסימה הזו, זה באווירת פורים? פורים זה סוג של הזדמנות. רק במשפט אחד להסביר מה זה עדי. עדי זאת עמותה, מרכז גדול בירושלים, שמטפל בילדים ובצעירים עם מוגבלות שכלית התפתחותית קשה, מוגבלות רפואית קשה. ובעצם הילדים נמצאים בסוג של מסכה על הפנים שלהם, כי הם לא מדברים, לא מביעים את עצמם, לפחות לא ורבלית. ובעצם כל ההתייחסות אליהם התייחסות של להבין ולנסות ולהתייחס אליהם על פי היכולת המקסימלית שלנו לקרוא אותם. כן. ולקראת הפורים נתנו לילדים, לחבר'ה הצעירים עצמם, ביחד עם החבר'ה שמטפלים בהם, אם זה בנות שירות, מורות, תרפיסטיות שונות, ליצור כל אחד את המסכה שלו, להביע את עצמו באפשרויות שלו, ושלחנו אותם לסלבריטים שונים, והם התלהבו מזה, והעלו את זה לאינסטגרם שלהם, ומפה יצא מיזם מדהים לתערוכה של לראות איך הם תופסים את עצמם, ואיך המטפלים שלהם והקרובים ביותר אליהם תופסים אותם. מקסים. זהו, ככה זה התחיל. איך באמת עוברת עליכם השנה הלא פשוטה הזו בצל הקורונה, לאור העובדה שפחות רואים בני משפחה, פחות באים במגע עם העולם החיצון? אז זה שנה קשה מאוד, שאנחנו בדיוק שנה, שמפורים לפורים ציינו שנה, שנה שבעצם הפכנו את כל מה שהיינו, אנחנו היינו מרכז קהילתי משלב, מרכז פתוח בקהילה, שיש בעצם כניסה חופשית ויציאה חופשית, של המשפחות וקהילה אלינו והחבר'ה אלה לבית ולקהילה עצמה, ובעצם ביום אחד הכל יסתיים, ואנחנו בימים האלה שגמרנו לחסן חלק גדול מהחבר'ה ומציבור העובדים, בעצם פותחים חזרה את הדלתות שלנו, מתחילים קצת לשחרר וקצת ליהנות יותר מחזרה הביתה, חזרה לקהילה. אני רק חייבת לסיים, אם אנחנו מדברים על המסכות, שאחד האתגרים הגדולים שלנו השנה היו התקשורת, כי החבר'ה, כמו שאמרתי, לא מדברים, לא מביעים את עצמם בצורה ורבלית, ולמדו לקרוא אותנו, את הקולות שלנו, את הוויות הפנים שלנו, וביום אחד לבשנו מסכות ועטינו חלוקים, ואנחנו בעצם חסמנו חלק גדול מהתקשורת לחניכים. כלומר, יש נורא קשה להסביר להם גם מה קורה שם בחוץ, ומה זאת הקורונה הזאת. זה קשה מאוד להסביר, נכון, קשה מאוד להסביר, קשה להם לקרוא אותנו, וביום אחד התפתחו שיטות חדשות לגמרי של המון, המון, המון שימוש בקול, במבע העיניים, במגע שלא כל כך היה אפשר מגע קרוב, היה מאוד קשה, וזה היה אתגר גדול מאוד, אפרופו מסכות, גם זה עברנו בהצלחה. כן, אז, אז איפה אפשר באמת לראות את התערוכה המקסימה הזו? אז הפוסטרים מופיעים במתחם התחנה בירושלים, מתחם הרכבת הישנה, מיזם מדהים, מרגש מאוד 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 לראות באמת לאן אפשר להגיע וכמה הבאה יש בכל מסכה. שווה לראות. כן, מדהים, ובו באמת נקווה שנחזור כמה שיותר מהר לשגרה, שתוכלו להפוך את המרכז למרכז קהילתי שיתופי, כמו שהוא היה בעבר. שלומית גרייבסקי, מנכ"לית מרכז עדי ירושלים, תודה רבה, תודה. תודה, תודה, להתראות. הערב בעשר וחצי, עדן הראל מארחת את אריק סיני, בוא נראה קטע מתוך התוכנית. הערב יתארח אצלי המוזיקאי אריק סיני, שיספר בראיון מרגש על יותר מ-40 שנות קריירה, על ההצלחה, על הרגעים הקשים, וגם על שיתוף פעולה עתידי ומפתיע. בואו נראה קטע קטן מהראיון המלא שישודר הערב ב-10:30. אני יכול להגיד לזכותו שאין ללכת לישון בלי שמע ישראל, אין לקום בלי מודה אני לפניך. אתה אומר? מדהים. אין נטילת ידיים. די. כן. מדהים. ואני מתווכח איתו, זה לא ויכוחים, זה בשיחות, אני אומר לו, תשמע,
אני לא לבוש בחליפות משונות, כי אני קורא לזה תחפושות במרכאות, אבל אני מאמין בשם לא פחות ממך. אתה עושה אולי יותר מצוות, אבל אני מאמין בכל ליבי, מאוד. אוי ואבוי שאני שומע מישהו, לא מאמין, לא בעניינך, אבל שמדבר זרה או לא בסדר, אני כאילו, אני מגן עליו. תמות, חשוב. כן, זה הערב ב-10:30. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. עוברים עכשיו הישר אליך, שמעון ריקלין, בתל אביב. ערב טוב, שמעון. ומי זאתי? תודה רבה לך, ליטל. איך היה לך? היה לי מקסים. מה קורה אצלך הערב, שמעון? האמת, יש אצלי חיים רמון, הוא כבר פה מתחמם על הקווים. הוא כבר הכין נאום, 20 דקות מינימום, גדעון דוקוב, ינסה להשחיל מילה. ערב טוב, מה זה? ליטל שמש, תודה רבה לך, להתראות.